אנחנו עדים לתופעה מאוד כואבת, שקורה אצל הרבה מאוד משפחות. צערנו אחד מההורים, אבא או אמא. לפעמים זה גם מגיע לשמור מצב קשה מנוסו, שזה אחד מהילדים, שוכב על ערש דווי בבית חולים, במצב קשה מנוסו, קשה, עוד קשה. מסובל איסורי גוף ונפש קשים, אבל מאוד, מאוד קשה. והרבה פעמים, לעתים מאוד קרובות, ניתן לשמוע את המשפט הבא, שאחד מבני המשפחה מוציא. למה? למה שיסבל בעולם הזה? מה צריך שיסבל? למה צריך שיסבל? עדיף טוב מותו מחייו. ביטויים כאלה ואחרים, כן? צורה כזו או אחרת. האם באמת זה נכון לטענה שלהם, דבר ראשון? ודבר שני, האם באמת יש עוצמה וערך גדול לחיים בעולם הזה, למרות שהם באים עם איסורים קשים ומרים בצורה שאין כדוגמת? הסבא מקלם, זה היה השם, זה היה הכינוי שלו, הוא התבטא בביטוי אבא, במשפט שאני אגיד עכשיו, קראו לו רב שמחה זיסל מברוידה, זה השם שלו. הוא כותב כך, וזה לשונו, כדאי לאדם לבוא לעולם הזה, ואפילו לסבול איסורים קשים ומרים, כמו איוב של 70 שנה איסורים. בשביל שיענה אמן אפילו פעם אחת, במשך כל ימי חייו. רבי ישרק, שמעת את המשפט הזה? כדאי לאדם לבוא לעולם הזה, לסבול איסורים קשים ומרים, אפילו כמו איוב, במשך 70 שנה, העיקר שיענה אפילו אמן אחד בעולם הזה. במשך כל ימי חייו אמן אחד. מור. וכל כיוון שתסתכל על המשפט הזה נשמע לא הגיוני, לא הגיוני. בשביל אמן אחד, שאנחנו עונים אותו מאות פעמים לפעמים ביום, מאות פעמים לפעמים, אם לא עשרות רבות, שווה לבוא לעולם הזה, לסבול איסורים במשך 70 שנה, בלי הפסקה, בלי הפסקה. איסורים קשים ומרים, העיקר שנענה, אמן אחד, כל העולם הזה. כל העולם הזה שווה בשביל אמן אחד, תגיד לי. זה הגיוני? אה? כן או לא? הגיוני או לא? הגיוני זה לא הגיוני. בהיגיון זה לא מסתבר. ממש לא. בהיגיון ודאי שלא. אבל עלינו להתעלם בהיגיון ולעלות מעל ההיגיון, וכנראה שזה אמיתי. ממש ככה. מוטב לאדם להגיע לעולם הזה לחיות 70 שנה עם איסורים קשים ממרים, שיענה אמן אפילו פעם אחת משך כל ימי חייו. אחד מהגדולים בירושלים לפני כך וכך שנים, קראו לו רבי יהושע יהודה לב דיסקין, הלא הוא מכונה המהר"ן מדיסקין, זה היה הכינוי שלו. אחד הרבני ירושלים הגדולים, היה אדם ענק ענק. יום אחד המהר"ל דיסקין החליט, קיבל על עצמו קבלה. מה הקבלה שהוא קיבל? היה למהר"ל דיסקין שכנה, אותו בניין שהוא היה גר. שמשמעו איזו שכנה שהיא גם התעלמנה מבעלה, הייתה אישה אלמנה, אבל הייתה מדוכאת בייסורים ומשותקת על כיסא גלגלים. ממש לא צריך לתפקד כלום. אמר את דיסקין, מאוד כאב לו על אותה אישה אלמנה שכנה שלו, אמר אני חייב לעשות מעשה כדי להקל מעליה את הסבל והאיסורים. מה אני יכול לעשות? חשב, מה אני יכול לעשות? שיתוק משמעותי בכל הגוף זה היה. שיתוק שבאמת השפיע על אותה אישה אלמנה לצערנו מתחילה והצוף, וריתק אותה לכיסא לגמרי. מה אני יכול לעשות? הוא בא עשה בדיקה, דרישה בחקירה, גילה שיש לה אחות שגרה בקרבת מקום. ביקש לקרוא לה. נותה אחות.
הגיעה האחות. אמר לה מהריל דיסקל, היה גאון, מהריל דיסקל היה לו גאונות עצומה בתורה. היה אדם ענק שבענקים, גאון עולם, גאון עולם הוא היה, אמר לי דיסקין. תקראו לי לאותה אחות. היא באה, אמר לה, אני רוצה לשלם לך כל חודש משכורת חודשית. משכורת חודשית. ובתנאי שתהי צמודה לאחותך כל יום כמה שעות, תאכילי אותה, תשקיע אותה, תרחצי אותה. מה שצריך לעשות. עם תשלום. אבל להמרי דיסקין, לא תשלום רגיל שמקובל, אלא אני אוסיף לך מעבר לכך. כל פעם בערב שבת, אני נכנס להמרי דיסקין לבית של אותה, נשאל, מנה לאחלה? שבת שלום. ובעיקר בימי חג, הוא היה נכנס ערב ליל החג, לאחל לה חג שמח, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. באחד מהפעמים ליוו תלמידיו של המהר"י דיסקין, ליוו אותו לבית של אותה אישה אלמנה. בעלת איסורים קשים ומרים. נכנס אמר לה, חג שמח, כדי שמועדים לשמחה, חגים מוזמנים לססות. הייתה אישה אלמנה על כיסא גלגלים, כולה מדוקת באיסורים, מחייכת. אומרת לה, רבי! ככה אמרה לו, רבי! אני רוצה ברכה ממך בחג הזה. שמע איזה מהר"י דיסקין התפלא. התקרב אמר לה, כן, איזה ברוכה. אני רוצה ברוכה, רוצה ברכה. איזה ברכה. שאני אזכה עוד להמשיך לחיות. ביוחד המהר"י דיסקין, רצון בפני אבינו שבשמיים. הוא הזכיר את שמה, היא תזכה לעמוד על לחיות עוד שנים רבות, שנים טובות. כשהוא עושים לברך, אחד התלמידים עזר אומץ. יש כאלה שיגידו חוצפה, אבל לא משנה. ניגש אותה ישר למנה, אמר לה, יש לי שאלה אלייך, למה את רוצה עוד חיים בעולם? עוד הברכה היחידה שביקשת, מה זה? לא שאת תהיה בריאה. רב, תן לי ברכה לאריכות ימים. כלומר, לא אכפת לך נשאר באותו מצב, העיקר שמה, שיהיה עוד חיים, עוד שנים. מה, למה את רוצה לחשיות ככה? תראי זה סבל וזה, אין לך כלום בעולם הזה, לא ילדים, לא כלום. בבית לבד, מדוקת ביסורים, אפילו דברים מינימליים את לא עושה בכוחות עצמך, למה? שמה רבי יאיר, מה היא אמרה? משהו מדהים, משהו מדהים. אמרה אותה אישה, אלמנה, אמרה לו, שמעו את הלשון שלה. האושר הגדול בחיים שלי, כאשר פעם ביום באה אחותי אליי, רוחצת אותי, ומיד אני מצליחה באותם רגעים שאני נקייה לחטוף ברכה אחת ביום עם גוף נקי. לכן, תראו, ככה היא אמרה, לכן אני מעדיפה לסבול איסורים קשים מאוד בעולם הזה, רק בכדי לזכות את בורא העולם פעם ביום בברכה. לא נתפס. אנחנו מברכים 100 ברכות ביום, זה חובה של הבן אדם. 100 ברכות ביום, ומתלוננים על שטויות לפעמים. אדם בריא, ברוך השם, הולך, מדבר, מפרנס את המשפחה שלו, הוא בכלל המובן מאליו היום. יש לו ילדים בריאים, בכלל המובן מאליו, הולך, מברך בלי סוף ברכות ביום. ועל מה הוא מוריד דמעה, על מה הוא בוכה, על איזה שטות? אמרה אותה אישה, אני יכול, רוצה להמשיך לחיות בעולם הזה גם באיסורים קשים ומרים, ובלבד שבאותם רגעים שלי נקייה אחרי הטיפול, אני אזכה לברך ברכה אחת. הילד. היום אדם סובד, תוציאו אותו מהמכשירים. חבל, למה שיסבול ככה? בוא נמהר את זה, למה שיסבול חבל? למה? מה זה הדברים האלה? אתה קובע גורלות של בני אדם בהינף יד?
מוות וחיים. מוטב להגיע לעולם הזה, לסבול ניסורים במשך 70 שנה. וואי, מה לא? לא ייתכן, רואי זה, לא, לא נתפס. 70 שנה ייסורים בעולם הזה. עד שאמן אפילו פעם אחת. מוטב לבוא לעולם הזה. אתה יודע מראש, אתה עכשיו הולך לסבול 70 שנה ייסורים. אם אני אזכה פעם אחת להגיד אמן שווה לי. איך אפשר להבין את זה? אי אפשר להבין. אי אפשר. אם היינו מבינים, אז לא היה קטע לבוא לב. בסכן אנוש זה לא נתפס. לא הגיוני, לא נתפס. זאת אומרת, אנשים בבתי חולים, אשר לשמור ויציל תוך יומיים שלושה שיש להם ייסורים. אורא מה קורה להם. אורא מה קורה להם. מוצאים כבר, לשבור את הקירות. אנשים 70 שנה ייסורים, 70 שנה. אישה אלמנה אלה כלום בחיים. אם כסגל משותק את כל גופה, אפילו לקום שמותים לא יכולה בהם. ככה אמרה למעריל דיסקין. מור, ככה היא אמרה לו. ככה היא אמרה לו. הוא חיים בעולם הזה. וחיים בלי סוף ברכות, מתפללים בלי סוף תפילות. אנחנו מעריכים את זה? מעריכים את זה? הלוואי. על פי כל זה מובן לי מאוד מאוד מה שאמר משה רבנו. ברור עולם, גזרת עליי שאני לא אכנס לארץ ישראל, אז אני לא אכנס לארץ ישראל, לא אכנס. אבל לפחות תן לי להיות בארץ ישראל כמו בעל חי, ואם לא בעל חי, כי השם לא הסכים לו גם בעל חי, כמו עוף שאני אזכה להיות. תדע לי, משה רבנו, אתה רוצה להיות בעולם הזה כמו עוף? נשמע הגיוני מור, כמו עוף, כמו ציפור דרור, שחוץ מכבודכם אין לו איפה לגור, כל היום עונה ונת בארץ, כמו משה רבנו, תן לי להיכנס לארץ ישראל, העיקר שאני אהיה מין עוף. תגיד לי, משה רבנו זה לא היה אדם פשוט, הוא ידע בדיוק לא מחכה לו למעלה בשמיים, גן עדן מובטח, נכון או לא? למה הוא התעקש להיכנס לארץ להיות כמו עוף? למה? אבל הוא יכל לראות את זה מחוץ לארץ, דרך האר הגבוה. אמר מוישה רבייני, אמר כך, כאן זה עולם העשייה, שם זה עולם קבלת השכר. זו התשובה. אני מעדיף להיות בעולם העשייה, אפילו כמו עוף, זה לא יאומן. העיקר לעשות. אני עוף, שומע ברכה, עונה אמן. העיקר שאני עושה משהו, עכשיו להגיע למעלה, וזהו, אין דרך חזרה, אין מה לעשות. עכשיו זה קבלת השכר. דרוש וקבל שכר. אבל מוישה רבינו, אני מעדיף להיות כמו עוף לבארץ ישראל, העיקר להיות בעולם הזה חי וקיים. אתה יודע כמה ערך עצום, עצום ונשגב יש ברגע שהוא נמצא כאן בעולם הזה, אפילו עם ייסורים. הגיעו אליי כמה משפחות, גם אחד לפני שבועיים, צריך ואבא שלו נפטר מאז. אז הגעתי להדסה עין כרם לפני שבועיים, כן, לא. הגעתי שלפני שבועיים הגעתי לשם, לבקר איזה מישהו. אתם שהוא אומר לי, אבא לבא לי מרחוק. עבר לך, אני בית וגן. אני צריך הכרעה גדולה, תכריע לי. הכרעה. אבא שלו במצב אנוש מאוד, האם לנתק מהמכשירים או לא. הוא סובד ניסורים קשים ממרים. זעקתי באותו רגע, אמרתי, אוי, מה אמרוי? ואלי הרב, כל הרופאים אומרים שאין סיכוי, לא קיים אפילו פסיק הסיכוי שהוא יחיה. סתם שאלה של כמה, למה שיסבול לו, חבל? אוי, מה אמרוי? אמרתי, וגם תנו לו תרופות כמה שאפשר. אחרי, אם יש סיכוי שימשיך הלאה. כל רגע שהוא מתייסר, הוא מזדקך, מתנקה, מתלבן. כל רגע. מה קרה לכם? מוטב להגיע לאוילום הזה, 70 שנה לחיות עם ייסורים. קשים ומרים.
העיקר שאני יענה אמן אפילו פעם אחת, אתה יודע מה זה בו? שרבנו אמר, אני מוכן להיות כמו אוף, מור, כמו אוף, כמו אוף, כמו אוף. אה? ובלבד שיהיה בעולם הזה, זה לא... לי זה נשמע דבר שהוא לא כל כך הגיוני. זה עולם העשייה. למעלה זה, קבל שכר. לחטוף כמה שיותר כמה העולם הזה. אחרי שאדם לא יהיה לו בכלל ספקות בדבר הזה. שאדם לא יהיה לו אפילו אבא המינה. קבל את היסורים באהבה. באהבה גדולה מאוד. ולמוד שזה קשה, קשה מן נסוע אפילו. זה קשה מן נסוע מאוד. מי יכול לעמוד בדברים האלו? אבל למרות הכל, עדיף זה מאשר. כמו אופו שרבנו, זה לא היה אדם פשוט. כמו אופו עשה. היה כן חיות בעולם הזה. שנדע להעריך את החיים בכל מצב, בכל מציאות, בכל צומת, ולהעריך את הנוכחות שלנו כאן בעולם הזה, ושנזכה ככה לשלמות גדולה, אחרי להירצון ולומר. אמן.